טונה סטארקיסט, הסטאר של הכיתה, והיום שיעור 4, פרצל טונה מאושנת. טונה מאושנת זה בכלל, זה טעם אחר, זה טעם ייחודי, זה טעם שונה. אבל הילדים שלי משוגעים על מאושן. אז לקחתי וחיברתי את זה לניו יורק, לפרצל, גבינת שמנת, בצל ירוק, כל הטעמים שאני אוהב, וגם הילדים שלי אוהבים. אז בואו ננסה את זה. טונה מאושנת, נתח יפהפה, קיבל אישון מאוד מאוד עדין, יחד עם זה אני לוקח את זה ומחבר את זה לגבינת שמנת. גבינת שמנת שמנה שתאזן ותעגל לי את הטעמים של הטונה. מורח על הפרצל, לוקח ומפזר פה את הנתחים של הטונה. שוב פעם, טונה שקיבלה אישון עדין, נכון, שנותן באמת משהו אחר. הילדים שלי מתים על הטעם המאושן, ופה הם מקבלים את זה דרך הטונה. טונה סטארקיסט באישון עדין. ואז אני לוקח פה אבוקדו, פלפל שחור, מלח, קצת בצל ירוק, וכל הדבר הזה נסגר לכדי סנדוויץ'. סנדוויץ' מושלם בעיניי, הילדים שלי מטורפים על כל השילובים האלה, ומקווה שגם שלכם, שתהיה לכולנו שנה נפלאה, עם הרבה עונג, ושיעבור לכולנו בקלות עם הסנדוויץ' עם הבוקר, עם הילדים.